ב6:30 בבוקר הכל מתחיל. צבע אדום מטורף בעיר. יצאתי מהמיטה והלכתי לממ"ד. ואז פתאום המוזיקה הפסיקה. הדי-ג'יי אמר כאילו צבע אדום, כולם כאילו להשתטח על הרצפה. ואז ראיתי שיש עשן מכיוון השער. חבר'ה, יש מחבלים בשדרות. יש מחבלים בשדרות. אני שומע צרורות של ירי. בהתחלה אתה עדיין לא קולט את זה. אתה חושב מה זה, נפצים, ואז אתה שומע את האוטומט, אתה מזהה את זה מהשירות הצבאי. פתאום מתחילים לקבל את הכדורים עלינו, לקבל כדור לרחם. והוא אומר לי, אתה לא מרים את הראש, אתה מוקף במחבלים? אנחנו רואים אנשים באים עם הילדים לבית הכנסת, ואנחנו פשוט צועקים להם, תלכו הביתה, תסתגרו, יש מחבלים. אנשים לא מאמינים. אני רואה שם 3 טנדרים עם 4 אופנועים עליהם, משהו כ-30-40, אולי אפילו יותר מחבלים, שמנסים לחתוך את הגדר שלי. ואני פותח את הדלת והיריות מכל מקום, כאילו זה נשמע כל כך פה, ליד הבית, כאילו הם פה. ואז מהר מאוד התחילו להופיע כל מיני דברים במקומי. מישהו כתב, זרקו לנו רימון, כל הבית מלא עשן. מישהי כתבה, איפה הצבא? למה לא מגיעים? רוצחים את אמא שלי. פשוט מתחילים לרוץ. אנשים איתך, רצים ונופלים כאילו על הרצפה, ואת לא יכולה לעשות כלום. אני זוכר שבמהלך כל הריצה, פעם אחת לא הסתכלתי אחורה. פשוט הייתי בעמוק של לרוץ. אני מנסה לסגור את התריסי מתכת של הממ"ד. הם חלודים, ואני לא מצליח. סגרתי את הדלת, הרמתי את הידית, פשוט עמדתי על הדלת. החזקתי את הידית. וככה אני עומדת די הרבה זמן. אני כבר התחלתי להרגיש את הידיים שלי נרדמות. ואמרנו לו, תקשיב, עכשיו אתה יושב, משחק בתוך המיטה, ואם משהו קורה ומישהו ייכנס לנו לבית, אנחנו נסגור עליך את המיטה. לא חשבנו לצאת לשנייה, וכל הזמן הזה אנחנו בעצם יושבים על המיטה, לפעמים מחובקים, לפעמים לא. נותנים כל הזמן ידיים, ובשקט מוחלט לא משנה מה. גם לגדול שלי יש אקדח, וגם למשה, צפים מחסניות, מה שאפשר, הם שמים להם בכיסים בין כליסם חסמי עורקים, מה שזה, יוצאים. פתאום אני רואה 2 רכבים מולי, ואני תוך, איך שאני מזהה אותם, אני פותח עליהם בירי. וכשאנחנו יורדים בגבעה, אנחנו מזהים מחבלים מצד שמאל. אני עוצר, נותן מטח של כמה כדורים, חוטף 2 כדורים בחזה. איך שהצצנו, ראינו אותם, ירינו עליהם, ראינו נופלים, ראינו אותם זזים, והם נעלמו. פותחת החלון, נותנת כמה כדורים מהחלון, עוקפים אותם, טסים לסורוקה. ופתאום אנחנו מתחילים לשמוע דפיקות על הדלת שלנו, שבמזל הייתה נעולה, במשך איזה דקה, בליווי של יפתח אלבאב. ואני שומעת את הרגע של הנוצרה. מוציאים את הנוצרה ובטבום הזה שמרעיד את כל הבית. אני אומרת, טוב, זהו, אנחנו לא יוצאים מזה, זה הסוף. אנחנו שומעים פיצוץ מטורף. אנחנו מבינים שזה בתוך הבית, ואנחנו מתחילים לשמוע ערבית. מתחילים לשמוע את המחבלים זורמים לתוך הבית. שרפו את הדלת של הממ"ד, שמענו את הרעש של השריפה, וכאילו שמעתי את הקירות נושרים. זה היה האש. החום היה כזה חזק שאתה שומעת את הקרמיקות מתנפצות, אז היה כזה פצפוץ. ביד אחת החזקתי את הארון, וביד שנייה החזקתי את הילדים, כי באותו רגע כבר חשבתי זאת הפעם האחרונה שאני רואה אותם. הסתכלתי עליהם טוב טוב. אמרנו, הוא ילד בן 5, כאילו אנחנו סבבה, ראינו עליו, טיילנו, עשינו דברים, בסדר, מקבל. אבל הוא ילד בן 5, זה לא מגיע לו, הוא לא עשה כלום, הוא לא ראה כלום, איך הוא ימות? ודבר הכי זה התחושת חוסר אונים, חוץ מהפחד המשתק. וזה רגעים של אימה, זה לא פחד אפילו, זה אימה. אנחנו לא נשמנו, לא יודעת כמה שעות. אומרת לחברות שלי, תוציאו את הטלפון, תרשמו מכתב פרידה, יש פה משהו הרבה יותר גדול. בשלב הזה זה כל כך מפחיד שכבר זה מעבר לפחד, זה כבר השלמה עם המוות. זהו, היינו בטוחות שזהו, זה הרגעים האחרונים שלנו. החזקנו ידיים אחת לשנייה, אני אומרת לה כמה אני אוהבת אותה. אני עכשיו מחפשת תפילה להגיד אותה, כי אני חייבת משהו לעזור לעצמי
בנקודת השבירה הזאת שאני מרגישה שאני נשברת. ונתנו ידיים והם אמרו, ופשוט כמו מנטרה כזה, התחלנו להגיד שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אמרתי להם, אוקיי, אני אגיד לכם מה התוכנית. אם חס וחלילה מחבל מצליח להיכנס לפה, יש פה מגבת גדולה, המגבת רחצה שלך. מישהו מכם באותה שנייה זורק לו את המגבת על הראש, ואני פשוט לוקחת את המספריים, ואני מתחילה לדקור אותו בעורק הרגשי, ואני מדגימה להם כדי כאילו להכין את עצמי, ואני אומרת להם, ככה, אני עושה לו בעורק הראשי. וככה המשכנו לשבת, ואני זוכרת את השאלה שחוזרת, אבל איפה הצבא? איפה הצבא? ואז עוברת עוד שעה ועוד שעה ועוד שעה, ואתה לא שומע מטוסים, אתה לא רואה חיילים, אתה לא, כאילו כלום. גם הבנו את זה שהצבא, כאילו בשלב הזה, אם אתה מבין שאין צבא, הבנתי שמוצבים נכבשו, הבנתי, כאילו, התחלתי להבין את זה, שיש קטסטרופה אחת שלמה בגזרה. ואז באמת התחלנו להתקל בעוד חוליית מחבלים, ועוד חוליית מחבלים, ועוד חוליית מחבלים, ועוד חוליית מחבלים. פשוט מחוררים אותנו כמו במטווח של ברווזים. ואז הרגשתי את הירייה ברגל. התחלתי לצרוח, יא רובי, תעצור בצד, יא רובי. אני רואה קבוצה של 10 מחבלים פשוט מפרקים בן אדם, בלינץ', עם פטישים, עם הנשקים. אני יודעת להגיד ששתי רימונים התפוצצו בתוך המיגונית עצמה. רצחו יותר מחצי המתקפה של הרימונים עצמם. הוא חזר הביתה ואמר לי, אמא, אבא נהרג. ואני, כל מי שיכלתי באותו רגע להגיד לו, זה גם סבתא נהרגה. כאילו לא הצלחתי להגיד שום דבר אחר. התחבקנו. אני אומרת לקרן, תיפרדו, כי אני לא מצליחה להחזיק את יונתן. תבדקי, יש להם דופק, הם נושמים. היא אומרת לי, חנה, אני אומרת לך, הם מתים. ומישהו צועק, ותופס לי בידה, בזרוע, ומושך אותי החוצה, פתאום מגיעה מכונית. הם שמים אותי בחורנית. תגיד, אתם ראיתם שהוציאו מפה אנשים, או שזה רק אני ראיתי? המחשבה על חטיפה לא הייתה בראש באותו רגע. מתקשרים כבר, כל הפלאפונים שלהם לא ענו. כאילו לא היה קו בטלפון. וניסיתי עוד להתקשר ולא הייתה תשובה. הקשר האחרון איתן היה ב-12 אל ביתי השנייה. אנחנו שומעות יריות בחוץ, אנחנו בסדר ואנחנו אוהבות אתכם מאוד. ומאז דממת הלכות. ואז מגיעים אלינו פלוגה של גבעתי, מסתבר. תפתחו, זה צה"ל. ואני אמרתי שעד שאני לא שומעת את השם שלי, אני לא יוצאת. כי גם מחבלים יכולים לדעת להגיד איזה צה"ל, תצאו מהדלת. ועד מוצאים אותנו במסע, איך חווה קרא לי, צעדת המוות, ואנחנו הולכים בצעדה שקטה. בדממת מוות, מוקפים בחיילי גבעתי מסביב, הולכים 1.5 קילומטר ברגל, מהבית עד לתחנת הדלק למעלה. זו הייתה ההליכה הכי ארוכה והכי מפחידה, אני חושבת. אתה גם רואה את הקיבוץ כולו עולה בעשן, כאילו בתים אתה רואה את האש, הכל שרוף, הכל מריח כמו מדורה אחת גדולה. ראיתי מיניבוס קטן כזה של איזה 6 מקומות, היה קהל 40 איש בפנים, מישהו מבחוץ כזה מחזיק את הדלת שהם לא ייפלו. דחפתי באוטו של 14 מקומות 30 איש. עדיין רואים מלא גופות במהלך הכביש, ממש נוסעים באמבולנס ומזגזגים כאילו בין הגופות. האבל הזה הוא משהו שהוא בלתי פוסק. זה גם כל כך טוטלי, שזה תופס, שזה משפחה שלמה. יש המון קבוצות בסדר גודל שלנו. רוב הקבוצות השאירו מישהו בנוגע. זוכרת שהבטחתי לילדים מאוד מהר שיהיה לנו, למרות כל מה שקרה לנו, יהיה לנו בית מלא חיים ושמח, עם אנרגיות טובות, בדיוק כמו שהיה קודם. והוא מלווה אותי ברגל, ואני אומרת לו, אתה יודע מה שכחתי לעשות? לתלות דגל בכניסה של הבית. למרות שלכאורה חשבתם שתיקחו, לא לקחתם, זה שלי. כשהבן שלי שאל אותי, אבא, יהיה בסדר? אנחנו נהיה בסדר? לא אמרתי לו, יהיה בסדר, אנחנו נהיה בסדר, לא רציתי לשקר. אני אמרתי לו מה שאני כן מאמין בו, אמרתי לו, תשמע, עם ישראל יהיה בסדר. אנחנו יודעים כמה המים היו סוערים ועמוקים ומפחידים, אבל אנחנו יצאנו משם ולא טבענו, ועכשיו אנחנו בעצם צריכים לראות איך אנחנו
ממשיכים הלאה.